חברים, אני אעשה לכם סיור באיס. בואו נתחיל עם זה שהשגתי מאיבנט כשהיה כזה בשטיח, היה פה מלא קורי עכביש, ואז פתאום יצא את זה והשגתי עם זה כוחות. זה השגתי אתמול באיבנט, זה השגתי גם אתמול באיבנט. זה השגתי ממש בכמעט האיבנטים הראשונים, לא באיבנטים הראשונים, באיבנטים הקרובים שהייתי בהם. וזה השגתי. טוב חבר'ה, הנה חזרתי, פשוט אמא שלי קרתה לי. זה השגתי מלאקי בלוק, מלאקי בלוק, גלקסי, שאי אפשר כבר להשיג גלקסי, אתם קולטים? אשכרה. וזה השגתי יצא בשטיח אדום באיבנט של קרקור. זה עשיתי טרייד על עשיתי טרייד, מישהו הביא לי את זה ואת זה על ליריטה של 9.1 מיליון ועשיתי גם טרייד על 7.5 מיליון. זה השגתי, אח שלי כבר לא משחק בזה, הוא משחק, אבל והתחננתי בשביל שיביא לי את זה בשביל הטריידים, אז הוא הביא לי. זה אני השגתי גם מהאיבנט, זה השגתי אתמול. וזה השגתי לפני שתי איבנטים. זה יצא לי נקי בקסיקרט, זה יצא לי בשטיח, השגתי איבנט של נצנץ. וזה זה בפוקס, במזל יצא את זה, דיברתי עם חבר שלי בטלפון, אבל לי הוא אמר שלא יצא לו את זה, ורק לי יצא עליו רק הסטורנית הרגילה, יצא עליו רק הסטורנית הרגילה באיבנט. ואז היא קיבלה כוח אחד, היא הייתה ריינבו, וקיבלה כוח של טאקו. קומה השלישית והאחרון, השגתי את זה אתמול אשכרה השגתי את הדבר המטורף הזה מלאקי בלוק טאקוז, 24.7 מיליון, עולה 1 ביליון. וטיק. בקיצור, אם אתם אוהבים את המשחק הזה, שימו לייק ותירשמו לערוץ. אם אתם לא, בכל מקרה שימו לייק ותירשמו לערוץ. אבל מי שאוהב אוהב אתכם.